הדוברת הבאה שלנו תהיה אורלי מלס, היא מהיהודים האתיופים האזרחית, שאני מזמין אותו פה לבמה. אורלי מלס, גם יש איתנו את האתיופים היהודים. שלום לכולם. אני מברכת אתכם במילה שלום. זאת המילה הראשונה שצריך. אני מברכת אתכם במילה שלום, כי זאת המילה הראשונה שצריך לדעת בארץ ישראל, ואנחנו מברכים את כולם לשלום, ואין שלום אם אין חיים. אז אני נמצאת פה היום, אתם רואים אותי, אתם רואים שאני שחורה, אני לא עומדת פה בגלל שאני אתיופית, אני עומדת פה לא בגלל שאני אתיופית, אני עומדת פה כי אני אזרחית של מדינת ישראל, אני יהודייה, אכפת לי לאן הארץ שלי הולכת, ואני לא רוצה כאזרחית של מדינת ישראל וכיהודייה לקחת חלק בפשע הכי גדול, פשע השנאה הכי גדול שמדינת ישראל יכולה לעשות כנגד השחורים. אנחנו, עם ישראל, שעד 1948 לא הייתה לנו מדינה, היינו פליטים בכל מיני מדינות. אנחנו סבלנו בגלל היהדות שלנו. אנחנו לא יכולים לעשות את אותו דבר לאנשים שסובלים, לאנשים שמבקשים מקלט. אנחנו לא יכולים לגרש אותם למדינות שלא יכולות להבטיח את ההגנה שלהם. אנחנו נעצור את הגירוש, כי הגירוש הזה, המשמעות שלו היא מוות. חשוב לי להגיד את זה, אנחנו אוהבים אתכם, אני לא לבד, לא כבית הישראל אני לא לבד, לא כישראלית אני לא לבד, ולא כיהודייה אני לא לבד. אני ועוד הרבה ישראלים שלא נמצאים פה, טייסים, רופאים, סופרים, סטודנטים, כל עם ישראל שיש לו ראש ולב וזוכר שהוא ישראלי וזוכר שהוא יהודי, נמצא פה איתכם. אז לא לגירוש. חיג'ית או סנרלת, יש לי את הזכות לדבר בתגריניה, בתזלתן לתגריניה. זוכנה חצר זוילת מלאכתכם מחלפיה, תפרדו לידו? سلام كورات يحوات حتتي عقبة إرتراويان سوداناويان أفريكان بحفشة باسم حزب إسرائيل أيهود حزبي رهرهن حلنا نزلوا حزبي سلام كبلكم وفتو أبقول لكم كم زلنا كذا آخركم وفتو إسرائيل كسب حجي تقفعكم كم زلنا نفلتنا حجيجين إذا نرانا كم زي رانا نسمعنا كم زي سمعنا زنبرنا حجيجين يأكل حجي أبزنا يغورت ساعات أبكندي روفتان أغبان توهبو نبكرتتن نمكران نموت كتفردو أحلفنا عينهبن أحلفنا عينهبن أسلفن أنستم أسلفن أنستم وقول وشاشم نبزي بتحنا زلنا خمت عنتو عود حاونا استزاربو حزب إسرائيل تاريخه سلزرسعه تاريخه زرسعه حزبي نقدميت نبعلو أيتأكم نخالي سبا أيتأكم منيو سلازي نحنا بزي دويلنا زلنا نعاخاتكم كنا تصانا نعكم نبعلنا ون تاريخنا خنذكر طعيات سبات كنكون إكزابر نايزات صنحنا ون ولتنا خنكفليو سلازي أغني لي እንደምን አላችሁ
ኤርትራውያኖች የተከበራችሁ ኤርትራውያኖች የተከበራችሁ ኢትዮጵያውያኖች የተከበራችሁ እስራኤላውያኖች እኔ ሰናይ ደጉ እባላለሁ ይሁዲ ነኝ ይሁዲ ዜጋ ነኝ በእውነት አሳፋሪ ሀገሪቱንም የሚያሳፍር እስራኤልን የመሰለች ትልቅ ሀገር የሚያሳፍር አሳፋሪ ስራ የተሰራ በኤርትራውያን ወንድሞቻችን ላይ በጣም የተሰራውን ግፍ ዓለም የማይረሳው የዘገጠ ስርዓት በሌለበት ሀገር የዘገጠ ስርዓት እንዳለ በማስመሰል ኤርትራውያን ወገኖቻችን እንደዚህ አድርጎ ወደ ሩዋንዳ ወደ ጦርነት ባለባት ሀገር ራሷን ህዝቧን በማትቀልብ ሀገር ወስደው ማግደው በጣሏቸው በጣም እናወግዛቸዋለን። አሁንም እነዚህ ወንድሞቻችን አንቆምም፣ ትግላችን ይቀጥላል። እኔ የምነግራችሁ ለኤርትራውያን ወንድሞቻችን ወገኖቻችን ምንም ደንጊያ በመወርወር ምንም ቢንያን በማፍረስ ክፉ ቃላት በመናገር ሳይሆን እስራኤል ሀገር ህግ የተከበረበት ሀገር ስለሆነ እስከ ፓጋት ድረስ ሂደን መብታችን የማስከበር ግዴታ እንዳለባችሁ እንዳትዘነጉ። እስራኤል መንግስት የእስራኤል ፍርድ ቤት ይህንን ነገር ሂደን ፓጋት ወንድሞቻችን ሳይመለሱ በሰላማዊ መንገድ ሸኬት በሆነ ስርዓት በስርዓት ወንድሞቻችን እስከሚመለሱ ድረስ በስርዓት በሆነ መልኩ ትግላችንን እንቀጥላለን። ለወደፊቱም ቀጠሮ ተይዞ ኢየሩሳሌም ፓጋት የሚገኘው ፍርድ ቤት ቆመን እንደዚሁ ችግራችን ማወያየት አለብን ብዬ ገልጻለሁ እና ሁላችሁም ትግላችሁን አሰሙ።